שלום לכולם, היום אני אראה לכם גרסה מוגדלת של סליים זכוכית. הסליים הזה הוא כאילו נמצא במין שקית כזאת, ובפנים אני אזריק צבע מאכל. כמעט בטוח שאתם כבר מכירים את המתכון, זה הרבה סודה, הרבה תמיסה לעדשות מגע. מערבבים את זה. מוסיפים דבק שקוף לא רעיל, כמות גדולה יחסית, ואז מערבבים את זה, אבל פה אני דאגתי שכל הדבק יישאר ביחד בתוך מין שקית כזאת. עכשיו אפשר להוציא את הדבק ולהתחיל להזריק צבע מאכל. את המזרק אפשר לקנות בחנויות יצירה. כדי לסגור את החור אתם צריכים פשוט להוסיף קצת מהמים סביב החור. וזאת תמיסה שמן הסתם תסגור את החור. וזה ממש כיף לראות את המים ככה מתפזרים שם בתוך השקית הזאת. תמשיכו להזריק כחול, אני הזרקתי ירוק, אבל זה מתערבב, האמת שאני לא בעד, הכי יפה זה כחול. הדבק בתוך השקית הוא עדיין נוזלי, לכן אם אתם מפוצצים את השקית, אז מן הסתם יצא הרבה דבק. תודה רבה, וכמובן אני אשמח אם אתם תהיו סאבסקרייבר שלי.